חודש טוב לכולם, ראש חודש אדר. הנה אנחנו עומדים לפני עוד חודש שחשוב מאוד. היום כתב לי חבר שמכיר אותי לפני בערך 37 שנים ולא ראה אותי מאז. הוא כתב לי היום איך עובר הזמן, ואני אמרתי לו, זה לא שהזמן עובר, אלא שאנחנו זזים בזמן. וצריכים תמיד להסתכל מה זז. האם אנחנו זזים או הזמן זז? הזמן לא זז. אנחנו זזים, דהיינו אנחנו, כפי שאומר בעל הסולם, בתלמוד 10 ספירות, בהסתכלות פנימית בחלק א', שזמן הוא מספר חידושי צורה. והנה כאשר אנחנו מסתכלים על הגשמיות שלנו ואפילו על הרוחניות, אז היא זזה בזמן. התזוזה בזמן אומרת שאתה נהיה אותו אדם, רק שאתה בצורה קצת שונה. כפי השנים שאתה עברת, דהיינו כפי החוויות שאתה עברת, ככה הזמן זז. הנה אנחנו נמצאים בחודש אדר שבו כתוב, משנכנס אדר מרבים בשמחה. והמציאות הזאת קצת מאתגרת למחשבה. מדוע? מכיוון שאומרים לנו שפורים שנמצא בחודש אדר הוא כאין גמר תיקון. האם חודש אדר ופורים זה יותר משבת או פחות משבת? אנחנו יודעים שישנן שתי מדרגות חשובות. האחת מהן היא שמחה, והאחרת היא עונג. לא כתוב בחודש אדר, משנכנס אדר, מרבים בתענוגות, אלא מרבים בשמחה. אנחנו רוצים לחבר את זה גם עם מה שכתוב, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. אנחנו רואים אם כך שמחה בשתי צורות, הן בחג הסוכות והן בפורים. מה בין זו לזו? מדוע שמחה ולא עונג? אז ראשית נאמר, כפי שכתוב בפרשת יתרו בזוהר הקדוש, ששבת היא יותר גדולה מכל המועדים, והשבת היא התכלית הרצויה שאליה צריכים להגיע. אבל יש שתי מדרגות. יש גם מדרגה יותר נמוכה שמכינה לנו את מציאות העונג הגדול שנקרא שבת, והגדולה מביניהן היא פורים. פורים זה, כפי שאמרו רבותינו, שזה פורים בשונה מכיפורים. כיפורים זה כפורים, מגיע האור הגדול ואנחנו לא יכולים לקבלו, והיות וכך אנחנו יוצאים ומבטרים על החיצוניות ובאים למדרגה פנימית, מבטרים בסוגות על האור, ובזכות הצלע, צילה דמאמנותה, אנחנו מקבלים שמחה מתוך כוח ההשפעה שבנו. פה, בחג הפורים, אנחנו גם מקבלים שמחה, אבל אנחנו לא אומרים והיית אך שמח. אך זה מיעוט, אלא והיית שמח. ההבדל בין השמחה הזו לשמחה הזו, היא שבחג הפורים אנחנו שמחים גם מהגוף ולא רק מהנשמה. וזה הבדל מסוכות ליום הפורים. יום הפורים חל בחודש ה-12. האדם מתחיל למנות, היהודי מתחיל למנות, כפי הכתוב בתורה, החודש הראשון, החודש השני, אין מוזכרים שמות בתורה. לא מוזכרים שמות של החודשים. יש אולי חודש האביב שחל בחודש האביב. אבל שמות של החודשים, תשרי, חשוון, כסלו וכן הלאה, זה שמות בבליים, ואין החודשים נקראים בשמות, אלא ראשון שני. ומדוע החודש הזה הוא חודש ה-12? כי הוא הסוף של גלגל השנה. הוא הסוף של הגאולה. הגאולה מתחילה בחודש ניסן. הוא ראשון לגאולה. ראשון לגאולה, כי אז יוצאים ממצרים. ואחרון לגאולה הוא פורים.
שהוא לא רק בא כגאולת הנשמה, אלא גם כגאולת הגוף. לפני שאנחנו נרחיב בגאולת הגוף הזו, שיש בחג הפורים, הייתי רוצה קצת לדבר על ברית המילה. נשאלתי, מדוע צריך לפגוע בילד כשהוא כל כך קטן, ותופסים אותו ועושים בו מעין מום שמורידים לו את האורלה, ויוצרים בו איזשהו מום בלי הסכמתו. והרי האדם הוא יצור בחירי, והיה לפחות ראוי לשאול אותו, או לחכות לגיל מתאים, שאם הוא יבחר לעשות ברית מילה, שיעשה ברית מילה. ואם הוא לא ירצה, שלא יעשה ברית מילה. מדוע ההורים יכולים להחליט עבור? ואני ראיתי את השאלה הזאת של אנשים אתאיסטים שמתארגנים וממליצים לכל מי ששואל אותם שלא לעשות ברית מילה. ויש להם טענות מטענות שונות, אבל עיקר טענתם הוא שכל אדם צריך להחליט בעצמו מה יקרה עם גופו, ואף אחד לא צריך להחליט בשבילו. ואני שאלתי אותם מספר שאלות, ולכל אחת מהם הייתה משמעות. שאלתי אותם, האם מותר להוליד ילדים ולהביא אותם לעולם בלי רשותם? להביא אותם לעולם ויכול להיות שהם יסבלו בעולם. איך אנחנו לוקחים כזאת אחריות בגלל תאוותנו הגשמית להביא ילדים לעולם? כי אנחנו רוצים ילדים, אולי לילדים יהיה לא טוב. ועוד שאלתי, כיצד יש אנשים שיש להם אצבע שישית ואנשים עושים להם ניתוח ומורידים להם את האצבע השישית? איך מתערבים כך בגופם ומורידים להם את האצבע? איך יכול להיות שרושמים את הילד לגן חיה? גן חיה. גן חיה הוא גן חילוני. ואני הייתי בגן חיה. ורשמו אותי לגן חיה כי הוא היה יותר נאור. האם ההורים יכולים לקחת ככה אחריות על הנפש של הילד ולהחליט בשבילו שהוא יהיה חילוני? וראיתי גם אנשים שקושרים את הילדים שלהם. קושרים בגלל החלטת מדינה שהילד צריך להיות קשור, וכל יום הם קושרים אותו. זה יפה ככה שקושרים את הילדים. ובכל מיני מקומות, בעגלה, בבית ובאוטו, קושרים את הילד. והם לא שואלים את הילד, האם אתה מוכן לקחת את הסיכון, או שאנחנו נקשור אותך, וגם הילד קצת מתנגד, אומרים לו, לא, ככה זה צריך לקשור אותך. ועוד לא מעט החלטות שאנחנו לוקחים עבור ילדינו, את צורת האוכל שהם אוכלים, ואת צורת החברים שהם איתם מתראים, את המקום שבו הם גרים, ואנחנו לא תמיד דואגים לבריאותם, כי אחרת לא היינו גרים אף לא אחד פה בעיירות או בערים הכל כך סוענים, אלא היינו הולכים לגור איתם בערים כדי שישאפו אוויר צח. אבל הנה אנחנו רואים, עושים הרבה מאוד החלטות לילדינו. ומדוע דווקא ההחלטה הזאת היא החלטה ששנויה במחלוקת? התשובה היא, מכיוון שיצר הרע גובר על האנשים הללו, ומה שקשור לדת הם מתנגדים. וזה לא פלא, הרמב"ן אומר שזה המקום, המצווה הזאת היא המצווה שעליה דווקא ישמרו, ואנחנו רואים שרוב העם שומר על מצוות המילה. מהי מצוות המילה? לשם מה היא נועדה? היא נועדה לתת לנו סימן שאנחנו מסכימים להיות בקשר עם הבורא יתברך, בקשר של ויתור על הרצון לקבל, גילוי הצד של ההשפעה שבנו, ושאנחנו מוכנים לעשות את זה גם במסירות נפש. שהסרת העורלה היא ויתור על הצורה שבה מנת לקבל, והפריאה היא כנגד גילוי הטוב, והטפת אדם היא כנגד זה שאנחנו מוכנים לעשות זאת במסירות נפש. האם אנחנו צריכים סימנים בחיים או לא?
למה אנשים מתחתנים? למה הם עושים חוזה? למה הם מתלבשים בצורה מסוימת? אנחנו רואים שאנחנו עושים הרבה מאוד סימנים. למה בן אדם מסדר את ביתו בצורה כזו או בצורה אחרת? למה אישה או איש לובשים בגדים כאלה או אחרים? אנחנו מתעסקים בהרבה מאוד סימנים. והרבה מאוד סימנים אנשים מבוגרים עושים וגם עושים לילדיהם. זאת אומרת שאנחנו כן מקבלים על עצמנו את זה שאנחנו מוכנים לעשות סימנים, והסימנים האלו הם האתגר שלנו, הם מסמנים לנו את האתגר הנפשי, החינוכי, החברתי שלנו. ודווקא ברית מילה הוא לא טוב, דווקא לזה אנשים נתפלים כדי לומר שזה לא נכון. ודאי שהצרות הבלתי נסבלת של האתאיסטים ואותם אלה שהולכים אחריהם לומר אין בורא בעולם, שזה דרך מצרים, היא זו שמדריכה את האדם ללכת בדרך של שקר כל כך נתאב. כך גם המן הרשע, שהוא מייצג את צד נמרוד וצד פרעו, ובכל פעם עולה כנגדנו אותו בחינת המן הרשע, שמבקש מאיתנו, מבקש מהעולם, להוריד את הדת, להוריד את האמונה, להוריד את צד היהודים מהעולם. ובזכות מרדכי היהודי, דהיינו הכוח של האמונה, אנחנו מצליחים להתגבר. לכן אדם צריך לראות את שתי התנועות הללו. בחודש ה-12, שהוא החודש שבו הרצון הנפרד בא לידי גילוי, שכוכב צדק, שהוא מבחינת מלכות, שהוא כוח ההפרדה, הוא זה שמשפיע על החודש הזה, כמו על חודש של חנוכה, קשת. כך גם כסלב, כך גם החודש הזה מושפע על פי כוח הפירוד, זה חודש ה-12. וכאשר אנחנו מוכנים להביא את האמונה לכוח הפירוד הגדול ביותר, אז השמחה היא הגדולה ביותר. אין שמחה יותר גדולה מהשמחה שגם כשיש את כוח הפירוד הגדול ביותר, כמו של המן הרשע, כמו של בחינת הפריאה, דהיינו הכוח של ההשתוקקות העצומה של האדם, שם הוא מוכן לתת את כוח האמונה ודרכה שמחה גדולה. השמחה היא ההכנה החשובה ביותר שיש לאדם כדי להגיע לעונג האמיתי. האדם צריך לרצות להיות בשמחה. השמחה היא כוח של השפעה. רק כאשר אדם יכול להיות משפיע, רק כאשר הוא משפיע, הוא יכול להיות שמח. ולכן כל המועדים, בכללם פורים, הם באים על דרך השמחה. פורים יותר גדול אפילו מסוכות, מכיוון שהוא מייצג את בחינת הממת הלמעלה שבא מבחינת יוסף, שהוא מדרגת היסוד. וליוסף היו שני בנים, מנשה ואפרים. מנשה מייצג אותיות נשמה, את חג החנוכה, ואת פורים מייצג אפרים. שמחה, מאיפה היא נובעת? ממחשבה נכונה. שמחה אותיות בשמחה, אותיות מחשבה. כשנכנס אדר, מרבים בשמחה. מרבים כך שהופכים את המחשבה כך שתהיה בשמחה. במקום את מחשבת המן, את מחשבת מרדכי, שהיא מחשבת של אמונה. המחשבה היא זו שקובעת אם אתה תהיה שמח או תהיה עצוב לטווח היותר רחב. ולכן אדם בעיקר צריך לעבוד על כך שהוא צריך להסתכל על מחשבתו ולכוון אותה למקום הראוי והנכון. כאשר יחקור את מחשבתו, אז יוכל להביא את המחשבה לסדר הראוי ולבוא לשמחה. המחשבה היא הכוח של זיווג דהקאה שהאדם עושה במחשבתו, שההקאה היא זו שגורמת לזיווג ולהתחברות עם בורא עולם. ההקאה באגו, ברצון לקבל, בתנועה האוטומטית של מחשבת התת מודע בבחינת יצר לב האדם רע מנעוריו, שהיא נותנת לנו לחוש את הרצון רק ליהנות לעצמנו. והכוח של מרדכי מאפשר לנו לבוא לשמחה.
ולכן בפורים יש עניין גדול לשמוח. לשמוח עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, שגם בחודש ה-12, שהוא חודש הפירוד הגדול, ש-12 זה פירוד כמו שלמדנו, ש-12 שנים בהתחלה היה רבי שמעון ורבי אלעזר במערה, ו-12 שנים זה זמן של בת המצווה, ש-12 זה זמן הפירוד, 12 חודשים, 12 שנים, וכאשר מופיע לנו חודש ה-12, אז אנחנו מבינים שעכשיו יש לנו אתגר גדול, שאפילו בכוח הפירוד הגדול הזה, אנחנו יכולים לבוא למקום השמחה. שואלים אנשים האם כדאי לשתות קצת ויסקי כדי להיות שמח. רק רגע. לחיים. התשובה היא שהרבה אנשים מנצלים את זה כדי לברוח ממחויבות. אם זה בא בדרך של תורה, אם זה ינה של תורה, אז ודאי ינה של תורה הוא ראוי. אבל רוב בני אדם לוקחים את זה למקום של שכרות, של עיבוד הדת, ואפילו אם עוברים על דבר אחד קטן בתורה, עדיף לא לשתות בכלל. אבל אם זה מביא לשמחה בין חברים, אז מותר קצת לפרק את הדת המצויה בעולם, שהיא דת של דת בעלי בתים, כאילו העולם הוא שלי, כאילו כוח הפירוט שולט, כאילו ההשתוקקות שלי עצמה היא השולטת. לכן, בעזרת השם, ראש חודש אדר יכין אותנו לקראת פורים, שנבוא לא רק בלהיות אך שמח, אלא משנכנס אדר, בעזרת השם, מרבים בשמחה. לחיים. תודה רבה לכבוד.